שם גדול, שם אלף. שם ירון. בעזרת השם יתברך. עכשיו זה עולה, בעזרת השם יתברך. ואינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. ואינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ורבותינו, שיתמלא ברחמים ובצדקות על כל התורמים ועל כל המסייעים, בסדר התיקונים האדירים הללו, שברוך השם, שברוך השם, יתגדל ויתקדש מרבה. זכינו הלילה הקדוש הזה, כל הלילה במסירות נפש, על הציון הקדוש של בניהו בן יהוידע, זכר צדיק וקדוש לברכה, שר צבאו של שלמה המלך, איש האלוקים, קודש קודשים. ובעזרת השם יתברך, בסייעתא דשמיא, לקראת עלות השחר, הגענו פה על הציון הקדוש של רבי יהודה בר אילאי, לחתום את התיקון, בתפילה בנץ, פה על הציון הקדוש של רבי יהודה בר אילאי, התנא האלוקי הקדוש, צדיק יסוד עולם. ויהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולרבותינו, שיקובל ברצון סדר הלימוד האדיר של הזוהר הקדוש, של תקיעות השופר, של הצומות, של הנרות בשמן זית, בעזרת השם יתברך, ההקפות, ההקפות וספרי התהילים, בעזרת השם יתברך, הכל והצדקה והקור והמסירות נפש של כל הלילה, בעזרת השם יתברך, בצפת יכונני העליון יגן עליהם ועל כל עמו ישראל וכל הקהל הקדוש הזה, וכל הצופים בנו לעולם ולכל התורמים, וידי כידם, וידי כידם של כל התורמים וכל המסייעים, בזכות רבי יהודה בר אילאי, זר צדיק וקדוש לברכה, תנא הקדוש, לשם יחוד קודשה בריך ושכימה, ודחילו וחימו, וחימו ודחילו, ליה חדש, שמותיות אותי בדבר ואותי בחודה שלים, בשם כל ישראל, להקמה שכינתה מאפרה, ולשכינת עושה ועד משך צדקנו לבניין בית מקדשנו, הרני בא לחלק את הפדיון, את המלגות של האברכים היקרים, והרני ידי כי ידם של כל התורמים, והרני מכוון שכל הממון הזה יהיה חליפתם, תמורתם כפרתם, ובורא להם יושיע אותם בכל העניינים. לשם יחוד קודשה בריך ושכינתה, ודחילו וחימו, חימו ודחילו, לחדש, שמותיות אותי בדבר ואותי בחודה שלים, בשם כל ישראל. להקמה שכינתה מאפרה, לילוי שכינת עוזנו, ביד משיח צדקנו לבניין בית מקדשנו. הרינו באים לקיים מצוות הצדקה, כמו שכתוב בתורה, פתוח תפתח, נתון תיתן, עשה תעשר, ואהבת לרעך כמוך, והלכת בדרכיו, ענק תעניק, ומצוות לא תעשה, ולא ירע על רבך ותיתך לו. עם כל המצוות הכילולות בהם, תקן לשושה מקום עליון, להשלים אילן העליון, ואדם העליון, והכל על דעת ראי הממנה, רב אמנון הסבא, רבי שמעון בן יוחאי, רבי יהודה הנשיא, רבנו ארי, בעל הבן ישחל, צדיק יסוד עולם, רבי נחמן מברסלב, בעזרת השם יתברך על דעתם וכוונתם, הריני מקיים מצוות הצדקה וחלוקת הממון, זה חליפתם, תמורתם, כפרתם של כל התורמים וכל העוזרים וכל המסייעים, בעזרת השם יתברך, זה חליפתם, תמורתם, כפרתם של האברכים היקרים האלה, אוכל בבית, בגדים בבית, חשמל בבית, בעזרת השם לא יחסר להם כלום, בעזרת השם יתברך, תודה לבורא עולם מתגדל ומתקדש מרבה, בעזרת השם יתברך. אתם יודעים, העולם חושבים שאני מיליארדר, אני מיליארדר, ככה חושבים העולם. יהי רצון כמו שהם חושבים, ככה זה יהיה אמן. וגם בעולם הבא נצח. אתם יודעים למה? כי רואים את זה, חושבים הרב חוסך, והרב יש לו, והרב זה, וחסכונות. והשם עדי בשמיים, בסייעתא דשמיא, אין לי חיסכון של 10,000, ולא של 5,000. שירי מנחם בן זהבה, אין לי ברוך השם. מה שאני סוחר, איך אמר מונבז, מנחם בן זהבה, מונבז, מנחם בן זהבה, נוטריקון. אני גונז במקום שאין היד נוגעת. אני גונז שם, איפה שגנזו אבותיי בעזרת השם. הם חילקו ברזלים, מטבעות של זהב זה ברזלים. אני גונז נפשות, נשמות, בעזרת השם יתברך. אז בסייעתא דשמיא, יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולרבותינו, שיקיים בנו מקרא שכתוב, יוסף הוא השליט על הארץ, הוא משביר לכל עם הארץ. אמן. יתקיים בנו, שניתן לכל עם ישראל בשפע גדול. אמן. בעזרת השם יתברך. ולא נהנה מזה שקל, אמן. אמן. בסייעתא דשמיא, שאנוכי עבדכם לא נהנה מזה שקל, נזכה לראות את כל עם ישראל מאושרים, אמן. אמן. ונשב עד ונידי, אמן. אמן. בסייעתא דשמיא, ולא ישלוט בנו עין הרע לעולם. אמן. נזכה לתיקון היסוד, תיקון המחשבה, בעזרת השם יתברך, ורפואת הנפש והגוף לכל הקומה, בעזרת השם יתברך. אמן. לשם ייחוד קודשה בריך ושכינתה, בעזרת השם יתברך. בסייעתא דשמיא, יגדל ויתקדש שמרבה, יגדל ויתקדש שמרבה, בסייעתא דשמיא. כהנים, כהנים, יש לנו כהנים, בסייעתא דשמיא, יגדל ויתקדש שמרבה, בסייעתא דשמיא. רגע, נעשה ככה, נעשה ככה, שיש מאות אחר כך בסייעתא דשמיא, יגדל, בסדר? כל אחד, לא ללכת, להישאר, בעזרת השם יתברך. חזק וברוך, יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ולרבותינו, שתיכלה ברחמים וצדקות על מנחם בן זהבה, שיתקיים בו מקרא שכתוב, יוסף הוא השליט על הארץ, הוא משביר לכל עם הארץ. אמן. בעזרת השם יתברך. 600 שקלים, בעזרת השם, לאברך.
בכבוד. יהי רצון שמתברך אדוני, אלוהינו ולעבדתנו, שתתמלא ברחמים ובזכות על עבדך, מנחם בן זהבה וכל משפחתו. לא ללכת, מי שמקבל לא ללכת. שיזכה לאושר גדול, בסוף זה החיתום. לאושרו של יוסף הצדיק בעזרת השם. אמן ואמן. נכון, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. אדוני אלוהינו ולעבדתנו, שתתמלא ברחמים ובזכות. בכבוד, כהנים. קצת אחורה, קצת אחורה, בבקשה. סייעתא דשמיא. נשמע גוט ראול אדיר. יופי, השם יחוד קודשה ואיחו שחית, ורבי יהודה בר אילאי נוטה לכל אברך מלגה של 600 שקלים, בבקשה. יהי רצון מלפניך, בכבוד. בכבוד, להגיע, להגיע אברך, להיכנס. בכבוד. אני רוצה את שם השם, יהי רצון לפניך, אדוני, שיתמלא ברחמים ולצדקות למנחם בן זהבה, יתקיים במקרה שכתוב, עושה בו שחיטה לארץ, הוא משביר לכל המארץ. אמן. לא ללכת. אמן. אמן. בכבוד. בכבוד. אמן. בכבוד, עוד אברכים להיכנס. אמן. נזכה למלא את כל מרחבת הכותל. נחלק לאברכים בשפע. אמן. בכבוד. בכבוד. השם יחוד קודשה בכבוד. תודה. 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 אמן. אמן ואמן. אמן. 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 מי לא קיבל? יהי רצון לפניך, אדוני, אלוהינו, בן זהבה, שיזכה להקדים תורו, להדיר מתוך שמחה ושוב הדעת. חלמור על כולם, אמן. אמן, אמן ואמן. אמן ואמן. אמן. בסייעתא דשמיא. רגע, עוד אברכים, הנה הכהנים בחוץ, ולרב משה שי, בכבוד, בסדר? משה שי. בכבוד הרב, הרבנים, מי לא קיבל יבוא לפה, רועי. שתברך הבורא, נו. שהקדוש ברוך הוא יישא אותך ושפע ונחת וזהבה ונחת וגשמיות ורוחניות וכל מלאכת ומודי השם ורב שלום בניים. בכבוד, בכבוד. הרב רועי, בכבוד, יעלה ויבוא, יהי רצון, בכבוד. כנס, יכנס, יהי רצון. יהי רצון מלפניך. יהי רצון מלפניך, אדומי אלוהינו בלי אבותינו, שתמרים ברחם מצדקות, הרם מנחם וזהבה. דכה, מנחם וזהבה. הוא קיים במקרה שכתוב. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא משביר לכל הארץ. הוא השליט על הארץ, הוא משביר לכל הארץ. למלא את כל רחבת הכותל והאברכים, יומם ולילה. יש לפזר, בנוסף עוד כבוד הצדיקים. במיליון. במיליון. כל העולם. כל העולם. אמן. עוד. עוד. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו. שהרב מנחם בן זהבה יזכה להגיד תורה ולאדירה. אמן. מלא ברחמים על מנחם בן זהבה שיזכה להפיץ את כל הזוהר הקדוש. אמן. בכל העולמות. אמן. אמן ואמן. מי לא קיבל עדיין מהמלגה? יש לנו את ההסעה בעזרת השם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 2,300 ההסעה. כן, בעזרת השם ההסעה. כן, עוד 100, בבקשה. בעזרת השם יתברך, להגדיל תורה ולהדירה. בעזרת השם יתברך, אוכל סעודה, באהבה גדולה. רגע, בסייעתא דשמיא. יהי רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו, שיתמלא. מי לא קיבל, בבקשה. בעזרת השם יתברך, לשם איחוד קודשה וברוך שכינתה. תגיד יהי רצון, שמו. יהי רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו, אלוהינו. אני ברוך שכינתה, אלוהינו, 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 אלוהינו. שיזכה להגיד תורה ולהדירה, סימן של הכותל הערבי, אמן, מבריחים ביום, מבריחים בלילה, אמן, סברינס ברבס, מחלק את כל הזוהר הקדוש, אמן, כל יום מחלק את כל האלפיים, את כל הקונטיינר, אמן, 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 יהי רצון מפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שאלו המעות, בעזרת השם יתברך, יהיו חליפתם. יהיו חליפתם, תמורתם, כפרתם של כל התורמים וכל המסעים, בעזרת השם יתברך. ואל שדה ייתן לכם שפע עד בלי די. ייתן לכם חיים טובים ומאושרים, גזרות טובות, בשורות טובות. ותדעו לכם, אחים יקרים,
שאין לתאר ולשאר. כמה אברכים זקוקים לפרנסה. מה זה משפחות מרובות ילדים, בלי עין הרע בן פורות יוסף. אם זה משקיעים שלום בית, אם זה שמחה לילדים, אם זה שאפשר לסמוך איתם. אני יודע על אברכים שאוכלים גבינה צהובה בשבת, שותים חלב, הכל חלבי. אין כסף לקנות דג, אין כסף לקנות עוף. מצב השם ירחם, בגדים קרועים, בלויים, נעליים קרועות. תודה לבורא עולם, מתגדל והתקדש שמרבה, שאתם, אחים יקרים, כולם נרתמים ועוזרים ומסייעים לנו, בעזרת השם יתברך, בסדר התיקונים האדירים הללו, בלימוד התורה הקדושה, להביא גאולה לעם ישראל, ובעזרת השם להביא עליכם ברכה עד בלידי, זיווגים טובים, זרע של קיימה, פרנסה טובה, שלום בית, רפואה שלמה, ותשובה שלמה, ומחילה, סליחה וכפרה, כל מי שעולה לכם לטובה. אתם לא מתארים לעצמכם מה הכוח של התיקונים האדירים והצדקה, אי אפשר לתאר ולשער. הבן ישחי כותב, אין סוף וקץ לשכר הזה, אי אפשר לתאר את השכר העצום שכל מי שזוכה לתמוך, תמכין דאורייתא, תומכיה, בעזרת השם מאושר, בעזרת השם עץ חיים מי למחזיקים בה, ובעזרת השם תומכיה מאושר לחיים טובים, גם באלמדיהם, גם באלמדיהתה. תזכו להינצל מכל הרעות של העולם הזה, מכל הרעות של העולם הבא, תזכו לכל הטובות של העולם הזה, וכל הטובות של העולם הבא. אוהבים אתכם, בשורות טובות, חיים טובים מאושרים, אמן ואמן.